ראשית כל יש לבצע חיתוי נרחב מאוד של כל האזור בו הרופא הולך לבצע את הפרוצדורה. לאחר מכן יש לשאול תרופת הרדמה מקומית לדוקאין, לפי הוראת הרופא. במידה והרופא יבקש נגיש לו ספרדין סטרילי וכפפות כירורגיות, בהן הוא יעזר על מנת לשמור את סטריליות במהלך הניתוח על אף הקושי רב בשמירה על סטריליות בשטח. לפני ביצוע הפעולה עצמה לרופא למצוא את מיקום החדירה לפעולה. מיקום החדירה נמצא במרווח הבין צלי החמישי בין צלעות 4 ו-5 בקו אמצע בית השחי בחלק העליון של הצלע. על מנת להיפגע בפגיעה בכלי דם, להימנע פגיעה בכלי דם והצלעים העוברים בסמוך לצלע התחתונה. אחר שהרופא מצא את מיקום ההזרקה לבצע חתך באמצעות סקלפל מלמעלה למטה לכיוון אלכסוני באורך של כ-3 סנטימטר. את הדימום יש לספוג באמצעות תדי גלווה. לאחר החתך הרופא ייקח את הפן תרוקה ובצע הרחבה של השרירים הבין ציליים. הרופא יבצע פעולה זאת מספר פעמים עד שירגיש בריחה של אוויר וידע שיצר פתח שמגיע עד לקרומי הפלורה. לאחר שהרופא יצר פתח הוא יכניס אצבע לתוך החור, יסובב אותה בפנים ואז בעזרת הפן יתפוס את הקטטר תרוקה ויחדיר אותו פנימה לאורך האצבע. לאחר שהקטטר בפנים אפשר להוציא את האצבע והפען. הרופא יחבר שסתום חד כיווני באופן מיידי כדי למנוע כניסת אוויר אל בין הקרומי הפלורה, ולאחר מכן חובש יחבר מחבר 9 מילימטר וסקית לאיסוף שתן. בסוף הפעולה הרופא יבצע תפירה של החתך אותו ביצע, ובסיום החובש יבצע כיבוי של הקטטר.